אם לאנשים האלה נותרה עוד טיפת כבוד, אז אמש מול בית הכנסת ניגוני חיים בפתח תקווה, גם הטיפה הזאת התפוגגה. יהודי מאמין לא יכול להגיע לבית הכנסת לומר קדיש מבלי שעדת מפגינים חסרי מעצורים תלווה אותו בדרכו לבית הכנסת או ביציאה ממנו. מחאה שקטה או מחאה רועשת, זה ממש לא משנה. לא בטוח שזה הדבר שעושה את ההבדל בסיטואציה כזאת. שבת, בית כנסת, למה? הנה הם מתפארים היום בתמונה הזו שהצליחו לצלם בחטף עוד לפני צאת השבת. קדימה, תעשו להם כפיים על הצילום הזה של יהודים, זקן וכיפה, שהוא גם היועץ המשפטי לממשלה, מלווה במצלמות בדרכו לבית הכנסת כדי לומר קדיש יתום על אמו שנפטרה לפני 3 שבועות. בן אדם דתי, תנו לו להתפלל, הוא אומר קדיש אני שלכם. צילמתם אותו לפני שבת. אני ככה לא מתכוון. תראה מה הולך עם המדינה שלנו, הדתה. את המדינה. תקחו לנו את המדינה. מה קרה? אז הפרענו לכם. אתה ככה מצביע לבנט ושקד אתה. אורי אריאל וכל אלה... מה קרה? באנו מפלגתי, באנו בשביל לעורר את המדינה. המדינה חשובה לנו מאוד. לקחו לה את המדינה לגברת במעיל האדום. וולגריות, אנשים קיצוניים, גועל נפש, הרשת מלאה היום גינויים למה שהתרחש אתמול מחוץ לבית הכנסת בפתח תקווה. אפילו אלדד יניב, צוטט אתמול סמוך לאירוע כמי שאמר, מי שעשו זאת לא קשורים בשום דרך אלינו ואל מאבקנו. נחזור שוב, מי שעשו זאת לא קשורים בשום דרך אלינו ואל מאבקנו. התרשמתם, נכון? אז הנה אלדד יניב ומני נפתלי, כל אחד בנפרד, ביום חמישי האחרון, מנדלבליט, תיזהר. הוא עוד לא קולט את זה, הוא עוד לא מבין את זה. מנדלבליט גם חושב שעזבנו אותו. הוא לא מבין שאנחנו עוד מעט חוזרים אליו גם, אנחנו הולכים להפתיע אותו שחבל על הזמן, הוא לא יודע מאיפה זה יגיע אליו. אנחנו לא רק בתל אביב, אנחנו גם נגיע לפתח תקווה, גם נגיע למשטרת פתח תקווה. אנחנו חוזרים, באים, חוזרים, מפתיעים, אנחנו נעשה הרבה מאוד פעולות. מנדלבליט, אותך לא שכחנו, אנחנו נבוא אליך הביתה, נפתיע אותך, אל תדאג. עניין של זמן, ושוב נגיע למשטרת פתח תקווה, כי אנחנו לא מפחדים ממך מנדלבליט. אז אדוני, תדע שאנחנו זוכרים אותך. ראיתם את מני? רץ בגשם. אלדד מדבר בגשם, אבל אפילו הגשם לא הצליח לשטוף את הלשון המאיימת של השניים האלה. חזרה לבית הכנסת אמש, הנה בזמן שהגברת באדום מתעמתת עם אחד המתפללים, עסוקים יתר חבריה המפגינים חסרי הכבוד בטקס הבדלה אלטרנטיבי. שימו לב לטקסט, מטרים ספורים מהציבור שעומד מחוץ לבית הכנסת בברכת הלבנה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, המבדיל בין יושר למרמה, בין הגונים לשרלטנים, בין חקירה למריחה, בין חובה מוסרית לחובה לקרוב. ברוך אתה אדוני, המבדיל בין דמוקרטיה לדיקטטורה. כן, ברוך שלא עשינו כמותם. אם קולו של המברך נשמע לכם קצת מוכר, כבר פגשנו אותו כאן. קוראים לו איש הידס מראשי המפגינים בפתח תקווה. גם לסרטון הבא הוא היה אחראי, כמה חבל שיוני מת. תגיד, איך יצאתם כל כך הפוכים? הוא בונה הארץ ואתה מחריבה. הוא מלך הארץ ואתה? האמת אין לי הגדרה בשבילך. אך, כמה כואב שהוא מת. כי אם הוא היה חי, מי יודע? אולי הוא זה שהיה מנהיג אותנו בצניעות וביושר, וכל ההיסטוריה הייתה משתנה. אתה קולט? אוי, כמה חבל שאחיך נפל. כן, זה קולה של המחאה וזה פרצופה. למי שאין בעיה לעשות בשכול שימוש ציני כזה, גם אין בעיה להפגין בפתח בית הכנסת בו מתפלל היועץ המשפטי לממשלה. אנשי פתח תקווה ורוטשילד לא יחזבו גם הפעם. תסמכו עליהם שהשפל המוסרי הבא שלהם כבר נמצא מעבר לפינה. מי יודע, אולי כבר בשבת הקרובה.